לבוש תמיד בחליפה, בעסקים ממש גאון, בראש אותה המחשבה איך להגיע למיליון. כל בוקר הוא בעיתונים, עמוד הספורט גורם יד, משחק קלפים עם השכנים, למזכירה שולח יד, הבן אדם. הוא כבר בגיל העמידה, הנאורים חלפו מזמן, עכשיו אוכל הוא במידה, רק ירקות ובלי שומן. אבל מרגיש שהוא כבר בר ושכוחו עוד במותניו, ולפעמים הוא גם נזכר קצת באשתו ושני בניו, הבן אדם. בבוקר למשרד יוצא כמו אריה אדם חרוץ, בערב את עצמו מוצא עייף מעבודה רצוץ. וכשגומר הוא את המלאכה והוא לבד, אם תאמר יודע הוא אז בבטחה שבחייו עוד יום נגמר, הבן אדם. הנה סוף סוף שיער סיבה, כבר מתחילים הזיכרונות, ואז תמיד בענבה לידידי מראה תמונות. יש לתקן ולחדש גם את מילות האהבה, כי הוא נשאר גנן עיקש למרות שהפריחה עברה, הבן אדם. איתור שהוא קיבל בקרב מזמן מונח במגירה, כי בשבילו מזה זמן רב תקופת המלחמות עברה. יש לו מבט מלא עצבות כשלא רואים מזיל דמעה, וערב ערב בקביעות שותה לבד בלי הנאה, הבן אדם. הוא מסתכל איך צעירים ממהרים לאהובות, כי הוא מזמן לא בן 20, הוא גם נפסיק כבר לקבות. הפסיק לרוץ עכשיו יושב מאחוריו כל השנים, ועם חיוך מריר חושב הנה היום הוא בן 80, הבן אדם.